חדשות הבוקר, שמיני למאי, 2024. שלום לכולם, חדשות הבוקר, שמיני למאי, 2024. אני מיכה מאמריקה, בערוץ הפיננסי הגדול ביותר בעולם, ואנחנו מתחילים עם ידיעה שהגיעה על הבוקר לגבי טסלה. משרד המשפטים האמריקאי פותח בחקירה פולשנית, מה שנקרא פרוב, לתוך טסלה. באשמה של אה, רמאות הצרכנים, רמאות הקונים, מאשימים את טסלה שהיא הבטיחה לאנשים שהם קונים רכב עם נהיגה אוטונומית, הרכב לא נוהג אוטונומית, והם לא יכולים להשתמש כי אין אישור רגולטורי. כל זה מגיע על רקע שלפני 12 שעות, או 12 שעות לפני, טסלה כנראה עומדת לקבל אישור בסין, או לפחות זה הדיבור, לשימוש בנהיגה אוטונומית. עם שירותי הרובוטקסי, סין לוקחים לכיוון אחד, האמריקאים לכיוון השני, והאמריקאים שוכחים שטסדה היא החברה הכי אמריקאית שקיימת, יכול מאוד להיות שבסוף אה, טסדה פשוט תעבור לסין. לא, לא, אל תשאלו אותי אם זה באמת יקרה, זה היה בדיחה. OpenAI עומדת להשאיר כנראה בימים או בשבועות הקרובים חיפוש שהולך להתחרות ישירות בגוגל, בגדול כל מה שהם צריכים... זה כמובן להתחבר לאינטרנט, ב-GPT4 יש להם חיבור לאינטרנט, אבל הם יעשו את זה כנראה יותר מסחרי, יותר זול, כי אם כל אחד יריץ עליהם חיפושים, הם עומדים להפסיד את התחתונים, מי שלא יודע, זה עולה הרבה מאוד כסף לחפש. אפל, אחרי שסיפרו שבמהלך הרבעון הראשון היה לאפל רבעון גרוע בסין, פתאום מספרים שבכלל במרץ היה דווקא סבבה. המכירות עלו ב-12%. מבולבלים? כן. גם הם מבולבלים, אז היום אפל דווקא מספרים ומעדכנים בבלומברג שכנראה במרץ היה לה חודש טוב, כל זה נבע מהורדת מחירים שהיא עשתה בסין, מה שאפל בדרך כלל לא עושה. אפרים דיווחה היום תוצאות, או הפר מציגה תוצאות טובות, ירוק על כל המסכים, ולכן המניה שלה עולה. שופיפיי מדווחת תוצאות, ושימו לב, היא מכה גם בהכנסות וגם ברווחיות, הבעיה היא בתחזיות, ולכן המניה קורסת הבוקר ב-18%. אובר, לעומת זאת מציגה הפסד ראשון, מזה חמישה רבעונים. הסיבה להפסד הזה נובעת לא מהפעילות השוטפת, אלא ממחיקה של נכסים שהיו לה. כמובן, כל זה קורה אחרי שהיא כמובן נכנסה ל-SNP, אחרי שהיא הייתה צריכה להציג רווחיות. יש פה משחק שאובר משחקת, אבל בגדול הפעילות שלה היא חזקה, היא צומחת דו-ספרתית. אבל השוק לא אהב לא את ההתנהגות הזו ולא את ההתנהגות של שופיפיי, שופיפיי יורדת ב-19.5% יורד ב-7%. מהצד השני יש לנו את הפרם שעולה ב-2.4%, פריון הישראלית שעולה ב-6% וטבע שעולה ב-5.7%, טבע בכלל מאז המנכ״ל החדש עולה יפה מאוד. כאשר הדיווח תוצאות הפעם לא היה. מוצלח במלואו, אבל היא מבטיחה, שאתם רואים, יש פה אדום על הארנינגס, היא מפספסת ברווחיות, אבל היא מבטיחה, אל תדאגו, עד סוף השנה נהיה בסדר, והיא בעצם שוברת פה את ההתנגדות הקודמת. באמת, כל הכבוד לעלייה או לשיקום משבע ל-14 למניית הטבע הישראלית. האמת, המנכ״ל בריטי, החברה מוכרת מחוץ לישראל, אבל השורשים הם תמיד ישראלים. מניות שזה זאת במיוחד הבוקר, אז אובר דיברנו, רדיט עולה ב-11, בש... אני ראיתי 16. לאחר דיווח התוצאות אתמול, שהיא מציגה באופן מפתיע רווחיות, ליפט עולה בחמישה אחוז, אחרי שהיא מציגה תוצאות יותר טובות מהצפוי והיא מתרחקת מהיכולת של טסלה לקנות אותה, כמו שאני קיוויתי שהיא תקנה אותה במחיר נמוך. EA מאכזבת בדיווח התוצאות ולכן EA זה אלקטרוניק ארץ, it's in the game, יורדת בשלושה אחוז הבוקר. אינטל יורד בשני אחוז אחרי שבסרטון הבוקר, אמרתי לכם שהמשקיעים כבר ידעו שהולכים להוציא אה, את ה... הולכים לבטל את האישורי מכירה של אינ הכנסות של אינטל, ולכן המניה יורדת, כי פתאום אינטל מעדכנת, שאה, נכון, רגע, זה כן ישפיע, ואנחנו לא נגיע לצפי הגבוה שחשבתם. טווילי יורדת ב-7 אחרי שהיא מספקת תחזית מאכזבת, ריביאן יורדת 7 אחרי שגם היא לא עומד ביעדים שלה. טוסט עולה 5 אחוז, אחרי דיווח תוצאות חזק, דאץ' ברוס, טיקר BROS עולה ב-8 אחוז, אחרי דיווח תוצאות חזק, הפרם דיברנו, טריפדוויזר צוללת ב-17 אחוז, לאחר שה האם כדאי אה, להימכר? והתשובה הייתה לא. זה פחות או יותר הסיפור, ולכן יורד Logic, אה, מדבחת, היא יורדת ב-17%. סירקוס לוג'יק מדווחת, היא מניה יוצאת מקונדקציה שאנחנו פחות מתעסקים איתה, היא עולה ב-12%. שופיפיי יורדת ב-18%, דיברנו עליה. אריסטה נטוורקס פיקר, הנט עולה ב-6%, אחרי שהיא מכה, כל זה קרה אתמול. ומאצ' קרופ יורד ב-5%. אה, מניה שמאוד מאוד קשה לה להתרומם, או לחילופין לעשות סווייפ רייט, right, או סווייפ לפט, למי שלא מבין, היא... Uh, בעצם uh, הפלטפורמה של, uh, של uh, איך קוראים להם, uh, נו, uh, no, של פלטפורמות, של uh, אתרי ההיכרויות, אפליקציות ההיכרויות, וואי, לא, לא זרם החמצן למוח הבוקר. ווילס פארגו, זה האנליסטים מספרים לכם הבוקר, הם אומרים תחזיקו יותר מ-Hexel, טיקר HXXL, היא אומרת תחזיקו אוברווייט, יהיה אפסייד, שוב אין פה שום ייעוץ פיננסי לאף אחד, זה מה שהאנליסטים חושבים. ברד מש, משדרגים את אולד דומיניאן או די.אפ.ל. בנק אוף אמריקה מספר שאפל הוא קנייה. נייקי, מורגן סנלי אומרים, היא אוברווייט, ציטי, רדיט, אומרים ביי וכולי וכולי. ואני אסיים עם שני דברים מרכזיים, הראשון הוא... אינוביס, גם היא דיווחה תוצאות והמניה עולה ב-6%. אני רק רוצה להזכיר שזו חברה של 185 מיליון דולר, מה שהופך אותה לחברה מאוד, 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 מאוד קטנה, מה שאומר שהירידה אתמול של ה-10% היא גדולה יותר בעלייה של ה-6%, ולכן אם אתם מקפידים, נכון, טינדר זאת המילה שחיפשתי, לא יצאה לא יצא לי המילה. בסדר, טינדר, טינדר, נו, אתם כותבים כבר פה לבד טינדר, אני אגיד טינדר. ולכן כשאתם ממשיכים לכתוב אינוויז או לחפש אינוויז, תזכרו שזו חברה מאוד קטנה, חברה אחלה, אבל מניעה מאוד מאוד קטנה. זה אחד. ושתיים, כל מי שמכם נחשף לידיעה מרעישה על זה שההשקעות ב-SNP הן גם מסוכנות וגם אה, אה, מסוכנות, וזה הופיע בגלובס, מחר בסרטון הבוקר ביוטיוב נתייחס לזה. אלה היו חדשות הבוקר של השמיני למאי 2024.